למה תאמר יעקב ותדבר ישראל, נסתרה דרכי מאדוני ומאלוהי, משפטי יעבור. הלא ידעת, אם לא שמעת, אלוהי עולם, אדוני, בורא קצות הארץ, לא יעף ולא ייגע, אין חקר לתבונתו. נותן ליעף כוח, ולאין אונים עוצמה ירבה. ויעפו נערים ויגעו, ובחורים כשול ייקשלו. וקויי אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא ייגעו, ילכו ולא יעפו. החרישו אלי איים, ולאומים יחליפו כוח, יגשו אז ידברו, יחדיו למשפט נקרבה. מי העיר ממזרח, צדק יקראהו לרגלו, ייתן לפניו גויים ומלכים ירד, ייתן כאפר חרבו, כקש נדף קשתו. ירדפם יעבור שלום, אורח ברגליו לא יבוא. מפעל ועשה קורא הדורות מראש, אני אדוני ראשון, ואת אחרונים אני הוא. ראו איים ויראו, קצות הארץ יחרדו, קרבו ויתיון. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. ויחזק חרש את שורף, מחליק פטיש את הולם פעם, אומר לדבק טוב הוא, ויחזקהו במסמרים לא ימות. ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי, אשר החזקתיך מקצות הארץ ומאציליה קראתיך, ואומר לך עבדי אתה, בחרתיך ולא מאסתיך. אל תירא כי אמך אני, אל תשתע כי אני אלוהיך, אימצתיך אף עזרתיך, אף תמכתיך במין צדקי. הן יבושו ויקלמו, כל הנחרים בך יהיו כעין, ויובדו אנשי ריביך. תבקשם ולא תמצאם, אנשי מצותיך יהיו כעין, וכאפס אנשי מלחמתך. כי אני אדוני אלוהיך, מחזיק ימיניך, האומר לך אל תירא, אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב, מתי ישראל, אני עזרתיך, נאום אדוני וגואלך קדוש ישראל. הנה שמתיך למורג חרוץ חדש, בעל פיפיות, תדוש הרים ותדוק, וגבעות כמוץ תשים. תזרם ורוח תסעם, וסערה תפיץ אותם, ואתה תגיל באדוני, בקדוש ישראל תתהלל. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.